הוא הסכים לפגישה, חוזר בתשובה. הוא רק אומר שהוא רוצה לשמוע אותך לפני שהוא מחליט החלטה. שמואל, תגש לדלת, אני רוצה כמה מילים לבד עם רוחלה. תקשיבי לי טוב טוב עכשיו. תשימי חיוך על הפנים שלך גם אם אין לך אותו בפנים. ותלבשי את השמלה הכי יפה שיש לך. כי אם את רוצה לגרום לאבא שלך לחזור לראות כמו בן אדם חי, תגרמי לשידוך הזה לקרות. את מבינה אותי? איפה רוחלה? רוחלה, אני רוצה לדבר איתך. אני מבקש שתלך מפה. רוחלה! תלך מפה. רוחלה, זה נכון מה ששמעתי, הם מוכרים אותך עכשיו? תסתלק מפה! רוחלה, הם חושבים שאת סחורה פגומה, אבל את מלכה. תסתלק מהבית הזה כבר! רוחלה! תגידי להם עכשיו מה דמי חושבת. שמואל, תסגור את הדלת. רוחלה, אני אוהב אותך, קיבינימט, ואת אוהבת אותי, וכל השאר לא חשוב. שמואל, תסגור כבר את הדלת. בואי איתי עכשיו! צאי מהבית הזה ובואי איתי! אם את יוצאת מהבית הזה, אין לך לאן לחזור. רוחלה! Ну вот, закончу с этим, и наш дом придет в прежнее состояние. И не останется и следов от их пребывания здесь. Они продают ее. Они продают ее, как мешок картошки. Мне тебе нечего сказать. Тебе нечего сказать.